קודם כל רבותיי, אני רוצה להודות לאלו שבאו בשבוע שעבר. ואלו שלא באו, אני כבר מודיע להם מעכשיו, שב-17 בתמוז לא אותו דבר. אני לא אעשה אחרי זה, כולם יהיו עייפים מאוד, הצום נגמר מאוחר, בלי נדר, אנחנו נעשה את השיעור ב-17 בתמוז, נקדים. נקדים לפני מנחה, מנחה בערך יהיה, אני חושב, 7:15, 7:20, משהו כזה, שעה לפני, בעזרת השם. טוב. אלא אם כן, יבוא משיח וזה יהיה יום טוב, אז נעשה זה במוצא יום טוב. טוב, עכשיו אני ממשיך הלאה בנושא שדיברנו בסימן רס"ח. כתוב בשולחן ערוך, אומר ויחולו בתפילת ערבית. ואחר כך כתוב בשולחן ערוך, חוזרים לומר ויחולו. משום יום טוב שחל להיות בשבת, שאין אומרים אותו בתפילה, וגם להוציא למי שאינו יודע, ואומרים אותו בקול רם ומעומד. קודם כל, עצם הדבר שאומרים ויחולו בליל שבת, כך אומרים חז"ל, כך קבעו חז"ל. הלשון של הגמרא כך, אמר רבה, ויתימה רבי יהושע בן לוי, אפילו יחיד המתפלל צריך לומר ויחולו. דאמר רבה מנונה, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו, מעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, שנאמר ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אל תקרא ויחולו, כתוב ויחולו בלי וו אחרי החף, אל תקרא ויחולו אלא ויחלו, כאילו הוא יחד עם הקדוש ברוך הוא שותף של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. ואמר רב חסדא, אמר מר עוקבא, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו, שני מלאכי השרת המלווין לו לאדם מניחים ידיהם על ראשו ואומרים ושר עווניך וחטאתך תכופה. אז יש פה כמה דברים. קודם כל, הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, והדבר השני זה כפרת עוונות. זה כפרת עוונות. לכן יש עניין, כותבים את זה כבר הקדמונים, האליה רבה מביא את זה בשם סבו, כותבים הקדמונים שכשאדם אומר ויחולו, להרהר בתשובה. רק להרהר, כי לדבר, להתוודות בשבת, גם אי אפשר, מתי הוא יעשה את זה? כן? להרהר בתשובה, יש לזה חשיבות. יש עוד סיבות למה להרהר בתשובה בויחולו, אני בהמשך אני אומר אותם. בינתיים, לפי מה שאמרנו, שהמלאכים אומרים לו ושר עווניך וחטאתך תכופר, זאת אומרת אמירת ויחולו זה כפרת עוונות. אז לכן צריך, כדאי להרהר בתשובה באותה שעה. כן, עכשיו ככה, צריך להיזהר כשאומרים ויחולו, אנחנו ברוך השם הספרדים יודעים קצת דקדוק. עכשיו לא להגיד ויחולו, ויחולו, זה לא נכון. ויחולו על הלמד, ויחולו יש תביר על הלמד, ויחולו. עכשיו זה דבר ראשון. דבר שני, כיוון שאין וו והחף זה שלוש נקודות, ויחולו יש דגש בלמד, כמו פרשת וירא, כתוב ארדנה ואראה הכצעקתה עשו קלה. קלה כתוב כף עם קמץ ולמד עם קמץ, קלה. כן? עכשיו כשכתוב בשבע ברכות אומרים קלה, מי שאומר קלה, אז קלה זה לשון כיליון. כשרוצים להגיד קלה מתכוונים לקלה תחת החופה, אז אומרים קלה. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה, משמח החתן עם הקלה, משמח חתן וכלה. מילא אצל האשכנזים אז לא נורא כל כך, כי אצלם יש הבדל בין קמץ לפתח, אז עשו חולו כתוב, זה שני קף, שני קמץ, אבל בקלה קלו, קלו, אז נו מילא, יש הבדל בכל זאת בין זה, אבל אצלנו כדי להבדיל בין לשון כיליון ללשון קלה תחת החופה צריך להדגיש. עכשיו גם פה כשאנחנו רוצים להגיד פה ויחולו לשון סיום,
אז זה ויכולו להדגיש את הלמד, וזה מלרע, לא מלעל ויכולו, אלא מלרע, כן? עכשיו, הגמרא אומרת שצריך להגיד ויכולו, צריך להגיד ויכולו. עכשיו, השאלה היא איפה אומרים אותו, והגמרא לא כתוב איפה. בחלק גדול מהסידורים הקדמונים שהיו בתקופת הגאונים, לא כתוב בכלל ויכולו בתפילת העמידה. לא כתוב ויכולו. ובאמת, בלי ויכולו, זה מסתדר בעמידה הרבה יותר טוב. מה אנחנו אומרים? אתה קידשת את יום השביעי לשמך. תחליט מעשה שמיים וארץ. וברכתו מכל הימים, וקידשתו מכל הזמנים. ברכתו וקידשתו. וכן כתוב בתורתך. ואז מה כתוב שם? ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. ברכתו וקידשתו. וכן כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא ברך וקידש אותו. רק את הפסוק הזה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. זה מופיע ככה גם בסדר התפילות של הרמב״ם, וגם בחלק מסידורי הגאונים והראשונים הקדמונים, גם לא כתוב ויכולו. מצד שני, בהרבה סידורים קדמונים כן כתוב, כן כתוב בתורתך, ויכולו השמיים והארץ. הטור כותב שכך יותר נכון להגיד בתפילה. עכשיו באמת, הרמב״ם, ודאי הוא לא יחלוק על הגמרא, שהגמרא אומרת שצריך להגיד ויכולו, אבל הרמב״ם כנראה סובר שמה שכתוב בגמרא להגיד ויכולו, זה אחרי העמידה. אחרי העמידה כולם אומרים את זה. אחרי העמידה אומרים. וכמה ראשונים יש, בדקתי אחד אחד מאלה שלא הזכירו אותו בעמידה, הם כן מזכירים אותו אחרי העמידה. זאת אומרת, הם סוברים שלא צריך להגיד גם וגם. מספיק אחד. אז בתפילה לא. במקום זה הם אומרים אחרי העמידה. אחרי התפילה, זאת אומרת אחרי תפילת העמידה. כן? אבל הטור אומר להגיד גם וגם. באמת, יש מדרש שמביאים אותו הרהוויה, הזרוע, הרוקח, כמה ראשונים קדמונים, שכתוב במדרש שצריך להגיד שלוש פעמים ויכולו. גם רבנו ארי ככה סובר, שצריך להגיד שלוש פעמים ויכולו. אחד בתפילה, אחד אחרי העמידה, והשלישי בקידוש. שלוש פעמים. ככה אנחנו כולנו נוהגים. כל עם ישראל היום אומרים שלוש פעמים ויכולו. והמדרש מביא טעם לזה. אני לא מבין כל כך את הטעם. הטעם שהמדרש אומר, אומר שכתוב המילה אשר בויכולו שלוש פעמים. ויכולו, ואחר אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יש שלוש פעמים. עכשיו אם המדרש היה אומר רק את זה, שיש שלוש פעמים אשר, ולכן שלוש פעמים ויכולו, עוד מילא. אבל המדרש אומר, ממשיך, שיש עוד גם כן שלוש פעמים אשר בפרה אדומה, פרשת פרה אדומה. אני ספרתי בפסוק הראשון של זה, יש שם שניים. אשר אין בה מום, אשר לא משכה בעוד. מה, אשר לא עלה עליה עוד. כן, אשר לא עלה עליה. אשר, אשר, פעמיים אשר. אשר לא משכה בעוד כתוב בפרשת עגלה ערופה. כן. כן. ובכן, אז פעמיים יש שם אשר. אחר כך יש כמה אשר, שזה לא, לכאורה לא קשור לפרה. לא קשור ממש לעשיית הפרה. זה דברים צדדיים. ויש שם יותר משלוש פעמים. טוב, אבל הם אומרים לפי זה, שכמו שמה זה שלוש פעמים, וזה כפרה, וגם ויכולו כתוב ושר עוונך וחטאתך תכופר, זה כפרת עוונות, לכן שלוש פעמים. בכל אופן, בגלל הסיבה הזאת של השלוש פעמים, זו סיבה נוספת שצריך להרהר בתשובה כשאומרים ויכולו. בהמשך אני אגיד לכם עוד סיבה נוספת. בכל אופן, אנחנו נוהגים, כן, כדי שיהיה שלוש פעמים, זו הסיבה, כן, לא רק זה. עצם הדבר בתפילה, אז אנחנו מנהג קדמון, כך כותב הטור, שזה יותר טוב להגיד את זה בתוך התפילה. אנחנו אומרים ויכולו בתוך התפילה. למרות שכמו שאמרתי, אנחנו יכולים ליישב, הראשונים שסוברים שלא,
בגלל שאנחנו אומרים וברכתו וקידשתו, וכן כתוב בתורתך, ויברך ויקדש, כן? בכל זאת אנחנו אומרים ויכולו לפני, ואחר כך חוזרים ואומרים אותו פעם שנייה. הטור מביא טעם אחר, ולא רק הטור, זה הרבה הרבה ראשונים קדמונים כותבים את דברי הטור, שלמה אומרים את זה עוד הפעם אחרי התפילה. והשולחן ערוך מביא את הדברים של הטור, יש שני טעמים השולחן ערוך מביא. טעם אחד, יום טוב שחל בשבת. אומרים אתה בחרתנו, אין שמה ויכולו. לא תקנו חכמים ויכולו. אז לכן צריך להגיד אחרי כדי להגיד ויכולו. זה טעם אחד. עכשיו, מה תגידו לי אם ככה? טוב, תגיד את זה רק ביום טוב שחל בשבת. למה כל שבת? כדי לא להתחיל לחלק בין שבת לשבת, תקנו כל שבת. משום יום טוב שחל בשבת, תקנו את זה בכל שבת ושבת. זה אחד. טעם שני, כיוון שזה כל כך חשוב ויכולו, שזה גם כפרת עוונות וגם נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, לכן צריך שגם עמי ארצות יגידו, ועמי ארצות לא יודעים להגיד ויכולו, אז לכן אומרים את זה בכל רם כדי להוציא את עמי הארצות, כן? ובכן, אבל כמו שאמרתי, אנחנו בין כבחו אומרים את זה אפילו במקום שכולם יודעים, כמובן אומרים את זה גם כדי שיהיה שלוש פעמים ויכולו. עכשיו כתוב בשולחן ערוך, המקור שלו כמובן זה גם כן כמה ראשונים קדמונים שאומרים ויכולו בעמידה. למה צריך לעמוד? כיוון שכתוב שנעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, אז זאת אומרת שהוא עכשיו מעיד עדות על מעשה בראשית. אז אם הוא מעיד עדות בעד, מה כתוב? ועמדו שני האנשים. עד שבא להעיד בבית הדין חייב לעמוד, כן? היה, הגמרא מספרת שבזמן רבי שמעון בן שטח, הוא היה ראש הסנהדרין, והיה השור של ינאי המלך הרג בן אדם. אז החזל דורשים מהפסוקים שיעבור בעל השור ויעמוד על שורו. הזמינו אותו לבית הדין, הוא בא, ואז הוא ישב. אמר לו רבי שמעון בן שטח, אתה חושב שאתה מלך, אז מה? עמוד על רגליך ויעידו בך. איך העד צריך לעמוד? גם האדם שמעידים נגדו צריך לעמוד, אלא אם כן במקרים מסוימים. ואז הוא אמר לו, למה אתה אומר לי, מה עם כל, למה כל החברים שלך שותקים? כל הסנהדרין. אז רבי שמעון בן שטח פנה לימינו, הסתכל על הדיינים, כולם כבשו פניהם, פחדו ממנו, פחדו. ינאי המלך היה מרצח, היה רשע גדול, היה צדוקי, לא מאמין בתורה שבעל פה, וכולם כבשו פניהם בקרקע. מסתכל לשמאלו, גם כן כבשו פניהם בקרקע, אמר להם, בעלי מחשבות אתם, יבוא בעל מחשבות ויפרע מכם. ובא גבריאל וחבטם בקרקע, כך כתוב בגמרא. בכל אופן, עמידה לפני בית הדין, ככה התורה קובעת. התורה קובעת, ועמדו שני האנשים בעד, זה חשוב מאוד מאוד, צריך לומר את זה, לכן צריך לומר ויכולו, בעמידה. עכשיו בא התז ולומד מזה עוד הלכה. אומר התז, מכיוון שזה פה צריך להעיד על מעשה שמיים וארץ, אז זה עדות. אז אם זה עדות, לא שייך שיהיה עד אחד. צריך שני. אז לכן, אם אדם מתפלל ולא גמר את התפילה, אז אחרי שהוא גומר, לא יגיד ויכולו לבד. שיחכה, שיגמרו נגיד ברכה מעין שבע, ואז יגיד לחבר שלו, בוא נגיד ביחד. שניים. כי יש שני עדים. תז כותב אפילו יותר מזה, הוא כותב שצריך שיהיה ציבור, עשרה, דווקא עשרה. יש כמה אחרונים שאומרים לו, עשרה לא, אבל שניים צריך, עדות. אבל בואו נתבונן בנושא הזה. זה עדות? נכון כתוב שצריך לעמוד כמו עדות, זה אסמכתה כזאת
שלכן צריך לעמוד. אבל להגדיר את זה כעדות ממש, קדוש ברוך הוא צריך שאנחנו נעיד עליו. הקדוש ברוך הוא צריך את העדות. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ. הננסדה, זה דבר ברור מאוד. רק שאנחנו אומרים את זה, מכריזים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. בן אדם לבדו לא יכול להכריז, זה עדות ממש. אם נאמר שזה עדות, הרי אין עדות בלילה. אז תגידו, נגיד, ברוך הוא רק בבוקר. למה אנחנו אומרים את זה בלילה? אם נגיד שזה עדות, אז נגיד שנשים לא יגידו ברוך הוא. כל אחד צריך ללמד את הילדים הקטנים לא להגיד ברוך הוא, כי הם עדיין לא רואים לעדות. בוודאי שזה לא יעלה על הדעת. ועוד, המגן אברהם שואל שאלה. הוא אומר, אם זה עדות, בעדות יש מחלוקת תנאים, האם העדים באים ואומרים, כן, אנחנו ראינו, מדברים ביחד, או שכל אחד מדבר לבד. ולהלכה, כל אחד צריך לדבר לבד. אז אם זה כך, אומר המגן אברהם, אז צריך שכל אחד מהקהל יגיד לבד, תארו לכם, פה יש לנו בלי עין הרע 200 איש, אז אחד אחרי השני יגידו, זה ייקח המון המון זמן. יש כאלה גם שאומרים את זה במנגינה ולאט לאט, ואיך תדעו מתי נגמור? עד אמצע הלילה. אבל המגן אברהם, המסקנה שלו היא שפה מקילים, כמאן דאמר, שבעדים אפשר ביחד. כי בסך הכל זה גילוי על השכינה, על כבוד הקדוש ברוך הוא, משום כבודו של הקדוש ברוך הוא, עד רבה. כשאומרים את זה ביחד, זה יותר כבוד לשכינה. כך אומר המגן אברהם. כן, אבל לכאורה מעצם הקושייה של המגן אברהם אתה רואה שהוא כן התייחס לזה כמו אל עדות. מצד שני, המגן אברהם בעצמו פוסק להלכה שאם אדם לא הספיק ולא אמר ויכולו, המגן אברהם סובר שזה לא לעיכובה לומר שלוש פעמים. אז הוא אומר, אם הוא לא אמר ויכולו אחרי התפילה, יגיד את זה בקידוש, יסמוך על ויכולו שהוא אומר בקידוש. כך אומר המגן אברהם. אז אנחנו רואים בקידוש מה כל אחד, יש לו עוד אחד בבית, יש לו עוד, אולי הוא לבד. לא כתוב שאסור לעשות קידוש רק בשניים, אם הוא לא עשה. לא, אתה רואה שאין שום קפידה שיהיו שניים. המשנה ברורה כותב, הוא לכתחילה חושש לתז, שצריך להגיד את זה בשניים. הוא אומר שאם אין לו שניים, שיחשוב בדעתו שהוא מכוון לא לשם עדות. החזון איש מתנגד לזה מאוד. בספר שלו כתוב, החזון איש כותב שלא צריך, הוא דוחה את דברי התז מכל וכל, שזה לא שייך לעדות, אין פה דיני עדות. הוא אומר להגיד את זה ביחיד לכתחילה, אין מה לחשוש, אפשר להגיד את זה ביחיד. יש ספר מעשה איש שמספר סיפורים בשם דברים שאנשים שמעו בשם החזון איש. הוא מביא שמה שהחזון איש אמר, אלה שמביא כנראה זה עדי אמת, שאסור להקפיד להביא שניים. אתה כאילו מזלזל פה, הקדוש ברוך הוא צריך, אתה מחשיב את עצמך, אתה מעיד על הקדוש ברוך הוא. איפה דרך ארץ? אתה מעיד עליו? אז נכון, זה עדות, אנחנו מעידים, בסדר, אבל להתייחס לזה כאל עדות ממש, אומר החזון איש, זה איסור. ומביאים שם בספר הזה שאחר כך בסוף ימיו החזון איש אמר לו זה לא איסור, חזר בו. אבל ברור הדבר שהחזון איש סובר שאפילו לכתחילה לא צריך שיהיו שניים. כן, גם אצלנו אצל פוסקי הספרדים לא מצינו מי שיפסוק שצריך שניים. לכן להלכה, אם אדם גמר את התפילה ולא גמר את התפילה ועדיין, וכבר הציבור התחילו ואמרו ויכולו, אז קודם כל שלא יפסיק באמצע שאומרים ברכה מעין שבע. כי בברכה מעין שבע צריך להקשיב, צריך להיזהר מאוד. אתם יודעים, לכאורה אנחנו נדבר על זה בשיעורים הבאים, על ברכה מעין שבע, יש לה קולות יותר מאשר חזרת השץ. עכשיו, בחזרת השליח ציבור כתוב שמי שמדבר בחזרה גוערים בו. אסור לדבר בחזרה, צריכים להקשיב, במיוחד על פי המקובלים, צריך מאוד להיזהר בזה. אבל גם לפי הפשט, זה שולחן ערוך מפורש, גוערים בו. אנחנו, אצלנו הספרדים בארץ ישראל, ברוך השם אפשר להגיד, זה בסדר.
יכול להיות יותר טוב, אבל המצב לא רע. בבתי כנסיות, אתה נכנס כל בית כנסת, אתה רואה הציבור עומדים ומקשיבים לחזרה. מי שיכול לעמוד, זה טוב גם לעמוד בחזרה. חשוב מאוד. לא, המנהג להקל, לשבת, אבל כדאי לעמוד. וכיוון שהרמב״ם כותב שכל העם עומדים. יש ראיות לכאן וראיות לכאן, זה לא כאן המקום. אבל בברכה מעין שבע, יש בספר חסידים סיפור שהיה רב אחד גדול שהלך לעולמו, והיה לו חבר תלמיד חכם שראה אותו בחלום וראה שהפנים שלו ירוקות. הוא אמר לו, למה פניך ירוקות? אמר לו, זה עונש על זה שהייתי מדבר כשאומרים ויחולו ואומרים ברכה מעין שבע. אז מלא בויחולו תגידו אין לאף אחד זמן לדבר, למה? כי הוא צריך להגיד בעצמו ויחולו. אבל מי שמגומר מהר והוא מדבר, זה אסור. כותב אני חושב הקף החיים, שאותו תלמיד חכם ודאי לא היה מפטפט באמצע ברכה מעין שבע. בטח אם הוא דיבר, הוא דיבר דברי תורה, וגם זה אסור. שמזה גם כן אנחנו צריכים להבין שכל שכן בחזרה זה חמור יותר, שאסור לדבר דברי תורה. יש לפעמים מצב שאין לך ברירה, טוב, תשתדל, מילה אחת, למשל ראית שיש חשש סכנה לאיזה ילד שקופץ או משהו כזה, נו, אבל באופן כללי, להיזהר מאוד לא לדבר בחזרה. לא לדבר בחזרה. בחוץ לארץ, לצערנו, זה יותר בעייתי. למה? כי שם הם לא מבינים. כדאי מאוד להשתדל, אני משתדל בזה מאוד, לקחת סידור, וכשהשליח ציבור אומר את החזרה, להסתכל בסידור. להסתכל בסידור. היה לא מזמן שהיה שליח ציבור, שהוא התפלל, אני לא יודע איך זה קרה לו, מתוך הסידור, והוא דילג ברכה. ובגלל שהייתי מסתכל בסידור, אני הרגשתי שהוא דילג ברכה. ואז כל התפילה של הרי לא שמה כלום. כדאי מאוד להסתכל מילה במילה יחד איתו, להתרכז כמה שאפשר בחזרה. ברכה מעין שבע, כאן על פי המקובלים צריך לעמוד בברכה מעין שבע. וגם בויחולו, כמו שאמרתי קודם, צריך לעמוד. עכשיו, מזה אנחנו מבינים שיש לזה חשיבות גדולה לכל העניין הזה של ויחולו, אבל לא בהכרח להגדיר את זה כעדות, אלא כבוד, כבוד השכינה, שאנחנו אומרים כולנו ביחד ויחולו. כן. עכשיו, לפי מה שאני אומר, אני אמרתי לכם שלא צריך להקפיד כל כך על דיני עדות, לומר את זה בשניים. דרך אגב, יש קושיה על התז, קושיה חזקה מאוד. לשון הגמרא, אפילו יחיד המתפלל אומר ויחולו. וזה לא כל כך קשה. אנחנו יכולים להסביר שהתז יסבור שצריך להגיד את זה בתפילת העמידה. ובעמידה כל אחד ואחד מתפלל. בתפילת העמידה, גם אם אתה מתפלל ביחיד, וגם אתה יחיד, גם כשאתה בבית הכנסת, כל אחד ואחד, יחיד הכוונה אחד. אפילו אחד המתפלל, זאת אומרת לא רק הציבור, אלא גם כל אחד שמתפלל, וזה נקרא ציבור ביחד. בדרך כלל מתפעלים בציבור. אפשר ככה ליישר. כן, אבל בכל אופן, אנחנו יכולים ללמוד מכאן עוד שאלה. אדם מעריך בתפילה. הוא הגיע ל... המברך את עמו ישראל בשלום, והציבור כבר מתחילים להגיד ויחולו. האם ידלג על אלוקי נצור? אלוקי נצור זה תחנונים אחרי התפילה, שזה חשוב מאוד להגיד אותם, וכל עם ישראל נוהגים לומר, אבל ודאי שזה לא מעכב את התפילה, יגיד יהיו לרצון, עשה עושה שלום, הוא יספיק להגיד ויחולו עם הציבור. לפי מה שאמרתי, לא לעשות כך. למה לא לעשות כך? מכיוון שלא נורא, תגיד את זה אחר כך ביחיד. אם נאמר שזה עדות ממש כמו התז, אז יהיה צריך לקצר. עדיף שתקצר, תגיד יהיו לרצון, תגיד ויחולו, ואחר כך תעשה עושה שלום. או אם תספיק לפני, אבל לא יותר מזה. תוותר, זה יותר חשוב מאלוקי נצור. אבל אם נאמר שזה לא עדות, אז אין שום בעיה. תמשיך, תגיד אלוקי נצור, תגיד אחרי זה ויחולו. יש כמה אחרונים שכותבים שאם אדם נמצא באמצע אלוקי נצור,
והציבור אומרים ויכולו, שיפסיק ויגיד איתם ויכולו. שוב, גם זה יהיה רק לפי התס. כל אחד כדאי שידע, אם אנחנו באמצע אלוקי נצור, לגבי כל דיני הפסקות, כתבתי על זה באורך, בהלכה ברוח חלק וב, תסתכלו שם, הדין שלו כמו מי שנמצא באמצע קריאת שמה וברכותיה, שצריך לענות ככה, חמישה אמנים ראשונים של קדיש. אתם יודעים שהקדיש המקורי שתקנו אותו חכמים, שמופיע בגמרא, זה רק החצי הראשון של הקדיש. כן, רק החצי הראשון של הקדיש. זו הסיבה שאנחנו אומרים לפני התפילה במנחה בערבית רק חצי קדיש. אחר כך לפני העמידה גם חצי קדיש. המרוקאים עד היום נוהגים אחרי עלינו לשבח להגיד חצי קדיש. חצי קדיש, עכשיו, זה מנהג קדום, מנהג טוב, חצי קדיש. למה? כי העיקר של הקדיש, כל מה שאנחנו אומרים, תתקבל, על ישראל, יש למה, ועושה שלום, זה תוספת שהתווספה בזמן הגאונים. כבר זה מופיע בסידורים קדמונים, הרמב״ם כבר מזכיר וכן אחר כך. אבל בזמן הגמרא, העיקר של הקדיש זה חצי קדיש. חצי קדיש. אז עכשיו, ממילא יש לזה, החמישה האמנים הראשונים, יש לזה חשיבות הרבה יותר מאמן אחרי על ישראל, יש למה, תתקבל ועושה שלום. אז לכן, רק חמישה אמנים ראשונים אומרים בקריאת שמע וברכותיה, וכן באלוקי נצור. חמישה אמנים ראשונים. ביהש מרבה, יש מחלוקת בזה בין אבי מורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, לבין הבן איש חי. הבן איש חי סובר שצריך להגיד, גם אבא שלי מסכים שתמיד אנחנו אומרים 28 מילים עד דאמירן בעלמא, ככה מנהג הספרדים כולם, ללכת אחרי המקובלים להגיד עד דאמירן בעלמא, לא כמו דעת השולחן ערוך שאומרים עד יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. מרן סובר שאסור להפסיק בין עלמיה להתברך. כן, אבל בא אבא שלי ואומר, כשאתה נמצא באמצע קריאת שמע וברכותיה ואתה באמצע אלוקי נצור, אל תהיה לי יותר מדי מקובל, תלך אחרי השולחן ערוך. לכן מי שנמצא שם שיגיד עד עולמיה יתברך, לא עד דאמירן בעלמא. ככה הוא כותב ביביע עומר, כן, שלא תמיד כן להגיד, אבל כשאתה נמצא במקום שאסור לך להפסיק כמו בקריאת שמע וברכותיה, עד עולמיה יתברך. אם אתה בפסוקי דזמרה, פסוקי דזמרה בין כה וכה מה הם? רק שבח לקדוש ברוך הוא, זה כמו חלק מהעניין, תגיד את זה, תגיד עד דאמירן בעלמא. אבל בקריאת שמע וברכותיה ובאלוקי נצור, רק חמישה אמנים ראשונים של קדיש. אמן אחרי ברכות אסור לענות, האשכנזים נוהגים לענות אמן אחרי יוצר המאורות, הם גומרים ואז השליח ציבור אומר והם אומרים אחריו אמן. אני בספר שלי הבאתי ראיות להצדיק אותם, אבל מה המנהג אצלנו לא לעשות ככה. ככה, גם דעת מרן ככה, לא אומרים. מרן השולחן ערוך בבית יוסף ככה, סובר שלא אומרים אמן אחרי יוצר המאורות. לכן, אבל יותר טוב, יש היום ראיתי בהרבה ישיבות ספרדיות, עשו דבר חדש, מנהג טוב מאוד. מה הם עושים? למשל, לפני יוצר המאורות, כאמור לעשור הורים גדולים כי לעולם חסדו, כל התלמידים מגיעים עד כי לעולם חסדו, מחכים. והשליח ציבור אומר, כאמור לעשור הורים גדולים כי לעולם חסדו, ואז כולם ביחד אומרים, ברוך אתה השם יוצר המאורות. יוצאים ידי ספק, אין כאן שום ספק עכשיו, כיוון שהם אמרו את זה ביחד, לא שייך לענות אמן אחד אחרי הברכה של השני, באותה ברכה. אבל בוחר בעמו ישראל באהבה, יש יותר צד להגיד שלא עונים אמן אחרי הברכה, בגלל ששם יש לדעת הרמב״ם בכמה ראשונים, זה ברכת המצווה. אתה לא יכול להפסיק בין המצווה לבין הברכה שלה בעניית אמן. כן? אז זה משהו אחר. ובכן אני חוזר. אמן של ברכות לא אומרים לא באלוקי נצור ולא בקריאת שמע וברכותיה. יש ברכה אחת שכן עונים אחרי האמן, שזה הברכה של הכהנים. אשר קדשנו, כן, בקשתו של אהרון וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה, כן לענות אמן, גם באמצע אלוקי נצור
וגם בקריאת שמו וברכותיה, כי זה האמן הזה הוא חשוב מאוד, הוא נקרא ממש דבר שבקדושה. וכמובן, כמובן, שגם אחרי ברכך השם וישמריך, חייבים לענות אמן, גם בקריאת שמו וברכותיה, וגם באלוקי נצאו, וביחונקה ושלום, שלושת הפסוקים, צריך אחריהם להגיד לענות אמן. וזה אפילו, זה כמו, זה לא פחות חשוב מאמן של קדיש. מה שאין כן שאר אמנים של ברכות, לא אומרים. ברכו, עונים באמצע אלוקי נצאו, באמצע קריאת שמע וברכותיה. עכשיו, מזה אתם מבינים כמה חמור להפסיק באמצע אלוקי נצאו. עכשיו, לפי זה, אמנם הגאון הרב אוירבך, הוא סובר שצריך להפסיק באמצע אלוקי נצאו ולהגיד ויכולו עם הציבור. אבל אבי מורי סובר שאסור. למה? הרב אוירבך, לשיטתו, הוא סבור שויכולו להגיד את זה ביחד, זה חשוב מאוד, כמו התז, שזה כמעט מעכב. לפי התז זה כמעט מעכב. כן, והמשנה ברורה לכתחילה לכל הפחות, חושש לדבריו. אבל לדעתו של אבא שלי, כיוון שזה לא עדות, ואתה יכול להגיד את זה גם לכתחילה ביחיד, אם התעכבת, אז ממילא, אם אין לזה כל כך חשיבות מכרעת לומר את זה ביחד, אז גם אין לזה חשיבות להפסיק בשביל זה, בשביל אלוקי נצאו. אז לכן המסקנה, אם אדם מתעכב, והוא רואה שהציבור עומדים לומר ויכולו, או כשהוא נמצא באלוקי נצאו, לא יפסיק, יתפלל כרגיל, יגמור, ואז אם הוא יספיק לפני שהם אמרו ברכה מעין שבע, הנה מה טוב, אם לא, ימתין ויגיד את זה לאחר מכן. יגיד את זה לאחר מכן, הוא רוצה להקפיד על שלוש פעמים, חוץ מהקידוש, להגיד עוד, אין בעיה, הוא יכול גם כן להקפיד על זה, והכל על מקומו יבוא בשלום. עכשיו, יש כמעט כל הספרדים, אחרי התפילה, הם לא אומרים יום השישי, חוץ מהמרוקאי, וסליחה, גם התימנים, אתם לא לבד, גם התימנים, הם אומרים יום השישי ויכולו השמיים בארץ. עכשיו, אנחנו לא נוהגים כך. למה אנחנו לא נוהגים להגיד יום השישי? יום השישי ויכולו השמיים זה ראשי תיבות י' כ' ו' כ'. למה אנחנו לא אומרים את זה? יש ספר שלמי חגיגה של רבי ישראל יעקב אלגזי, קובל קדמון לפני, בזמנו של מרן החידה, 250 שנה. הוא כותב לא להגיד יום השישי רק בקידוש. למה בקידוש כן? זה על פי הקבלה. אם תספרו את המילים של ויכולו, יש שם 35 מילים. תספרו את המילים של ברכת אשר קידשנו ומצוותיו ורצבנו, 35. 70. וצריך שם בין 72 אותיות, אז מוסיפים שני מילים, יום השישי, כדי שזה יהיה 72. דרך אגב, כותבים המקובלים בגלל זה, אם תשימו לב, יש הבדל בנוסח של הקידוש בינינו לבין האשכנזים. אצלנו לא כתוב, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה ורצון נחלתנו. אם תגיד, כי בנו, אומרים לא להגיד את זה, אומרים המקובלים, למה? אם תגיד, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, זה עוד שבע מילים. אז זה לא מסתדר טוב לפי ה-72 מילים. גם אם תוריד את היום השישי לא יעזור לך. כן? זה לא טוב. אז לכן כותבים המקובלים שהנוסח שלנו הוא הנוסח המדויק כדי שיהיה בדיוק 72. זאת אומרת, ככה הוא כותב, השלמי חגיגה, רבי ישראל יעקב אלגזי, שאומרים יום השישי בקידוש כדי שיהיה 72 מילים. כן? 35 ו-35 ועוד השתיים של יום השישי. כן? עכשיו הוא מביא אחר כך, המגיע רבי אברהם חיון, מביא שכך כותב בספר תולעת יעקב. תולעת יעקב זה מקובל קדמון. הוא היה, הוא זה הראשון שאמר, לשם דוגמה, דבר שכולנו עושים כמותו, הוא הראשון שאמר שאסור להניח תפילין במוסף בראש חודש. על פי הקבלה גם, הוא הסביר את זה על פי הקבלה, והוא אמר שמי שמניח תפילין במוסף בראש חודש,
חייב מיטה, עד כדי כך. עכשיו תראו איזה אדם ענב, אני לא יודע מי, לא מבין בקבלה, אבל תראו, בן אדם הולך וקורא לספר שלו תולעת יעקב. איזה ענבה זה בן אדם שקורא שם כזה לספר שלו. היה המערי אלגזי כתב ספר, היה, יש ספר ארעה דרבנן. הלך רבי יהודה עייש וכתב הגאות לספר. איך הוא קרא להגאות שלו? אפרה דערה. תראו איזה ענבה, איזה ענבה. השמות של הספרים שלהם מראים מי הם היו. טוב, בכל אופן, לפי המקובלים לא אומרים יום השישי, וככה אחרי זה כותב גם רבי חיים פלאצ'י, אבל הגאון הרב משש מביא בספר שלו שהמנהג של המרוקאים להגיד את זה. אני לא חושב שצריכים על דבר כזה לעשות מחלוקת או להילחם. מי שרוצה להגיד שיגיד, מי שרוצה להגיד גם בתפילה שיגיד, אין בעיה שזה חלק מפסוק, כעובדה שאנחנו אומרים את זה הרי גם בקידוש, רוצים לעשות י' כו' כ', מי שרוצה להגיד שיגיד. יש הגאון יעבץ כותב שבדברי הארי כתוב לא להגיד, לא להגיד, לא כתוב בפירוש. האמת שכן, בדברי הארי מי שיסתכל בשער הכוונות יראה שהוא מזכיר יום השישי בקידוש, אבל הוא לא מזכיר יום השישי בתפילה. אז לכאורה ככה רואים גם מדברי הארי. לכן זה המנהג שלנו, כמו שאמרתי, מי שעושה לא כמותינו, רוצה להגיד יום השישי, יש לו על מה שיגיד, אין בעיה. כן, אין בעיה, בסדר. כן, טוב, עכשיו הלאה רבותיי. עוד הלכה אחת, אני סיימתי למעשה להגיד לכם את הפרטים ששייכים לנושא של ויחולו. עוד פרט אחד חשוב לגבי תפילת שבת, יש בשם המקובלים כתוב, הכנסת הגדולה מביא את זה וכל האחרונים מזכירים את זה, להגיד בליל שבת והנחילנו השם אלוקינו באהבה ורצון שבת קודשך וינוחו בה, בשחרית ומוסף וינוחו בו, ובמנחה בם, בה בו בם. למה? עכשיו הוא מסביר דברים, כן, אנחנו כמובן לא מבינים את זה, אבל הוא אומר שזה בחינת קלה, הלילה זה הקלה בבית חמיה, היא נכנסת לחופה, אבל היא עדיין, הכבוד הוא של הקלה. הבוקר זה של החתן, ומנחה זה של שניהם ביחד. טוב, טוב, ככה לפי המקובלים. עכשיו, זה כתוב, כמו שאמרתי לכם, בכנסת הגדולה מביאים אותו המגן אברהם, האשכנזים כולם נהגו כך. אלא מה, יש כאלה שנוהגים להגיד במנחה שבת קודשך וינוחו בם, אצל האשכנזים במיוחד. ויש מעירים שזה לא נכון להגיד ככה. אם אתה אומר בם במנחה, תגיד שבתות קודשך. אם כבר אתה אומר בם, תגיד שבתות קודשך. עכשיו, יש המנהג הזה להגיד בא בו בם, יש לו יסודות קדמונים. יש ספר עץ הדעת טוב של רבינו חיים ויטל, וכך כתוב שם בפירוש. יש ספר של המקובל רבי משה זקות, גם הוא כותב ככה. אבל מצד שני יש ספר של רבי שלום משה חי גגין, הוא היה נכד של הרשש, והוא כותב שהרשש אמר שזה לא נכון להגיד במנחה בם, בא, בו, בו, הכל בו. ביום, כל שלושת התפילות שביום צריך להגיד בו. כן? ככה אומר הרשש. האחידה הולך יותר, האחידה הולך יותר אחרי, הוא טוען שככה נראה שזה דעת הארי. למה? הוא אומר, הנה, רבי חיים ויטל כותב ככה, רבי משה זקות כותב ככה, גורי הארי. זאת אומרת, הוא אומר, האחידה, אמנם לא כתוב בפירוש, מה עושים לפי הארי, אבל לפי תלמידי הארי אנחנו יכולים ללמוד להגיד בם. מאידך גיסא הרשש בא וביטל את זה בבית אל והנהיג להגיד במנחה בו כל היום, כל תפילות היום להגיד בו. הבן איש חי מביא את שני המנהגים. אז זבחי צדק מביא בשם רבי אליהו מני שאמר לו שמנהג חסידי ירושלים הספרדים להגיד בו כמו הרשש.
אבא שלי בשוט יחווה דעת דן בנושא הזה, מביא, אוסף שם את כל המקורות בנושא הזה, והוא אומר להגיד בו במנחה, להגיד כמו כל תפילות היום, להגיד בו כמו הרשש, ככה הוא קובע שם, כמו הרשש. זה הרי לא מפורש ממש בתוך דברי רבנו הארי, ובדבר כזה הוא אומר כמו הרשש, אני לא יודע, הוא ככה הכריע. אבל מה, גם הוא אומר שאלה שאומרים בם, לא נורא, לא נורא, יש להם על מה שיסמוכו, בוודאי. בסידורים שהלכו לפי הבן איש חי, כתבו בם. הבן איש חי אבל בעצמו הביא את שני המנהגים. הביא את שני המנהגים, אבל ככה יש, ויש הרבה סידורים ספרדים שכתוב בם, ויש הרבה סידורים שכתוב בו. כשאני עשיתי את סידור יחווה דעת, אבא שלי אמר לי, תכתוב בו, כמו שהוא כתב בשוט יחווה דעת, לכתוב בו במנחה. אבל אם תראו שליח ציבור שאומר שבתות קודשך ואין חובם, שיגיד, אין שום בעיה עם זה. כן, אנחנו אוהבים לחיות כולנו בשלום. תראו, אני אגיד לכם, אבא שלי מאוד שאף, מאוד רצה שכל הספרדים יעשו אותו דבר ביחד. זה היה חשוב לו מאוד. אבל מצד שני, הוא גם הבין כמה זה חמור לעשות מחלוקת. אז יש דברים שזה הלכה. אם זה נגד ההלכה, זה חשש ברכה לבטלה וכיוצא בזה, הוא עמד עליהם בתוקף. אבל אם יש דבר שזה לא, יש לך על מה לסמוך, גם לצד השני, ענח להם. ענח להם, תן להם. עד כדי כך, שימו לב, הוא סבור שאסור לעמוד בעשרת הדיברות. ובכל זאת, יש לו תשובה, יש לו תשובה שהוא כותב, שאם אדם נמצא בבית כנסת שעומדים, שיעמוד. לא יהיה יושב בין כולם. עומדים, הוא יושב. איפה? זה לא יפה, זה לא כבוד הציבור. נגיד שאתה סובר שזה טעות על פי ההלכה, יופי. אבל למה אתה שונה? זה מסכת דרך ארץ. לא יהיה יושב בין העומדים ולא יעומד בין היושבים. זה חשוב מאוד מאוד להתנהג כמנהג המקום. אלא מה? הוא אומר האבא שלי שמה שכדאי, אם הוא יודע מראש שככה הם הולכים לעשות, כדאי שיקום קצת לפני זה. שיקום קצת לפני זה, כדי שלפי הרמב״ם יש בזה בעיה, שיהיה הכר שהוא עמד. יש אחד מצפת, אחד קוראים לו רובן מוחנה, תמיד כותב מאמרים נקדים, חרף, מגדף, והבן אדם הזה עכשיו ראיתי, הוא אומר לא, בשום פנים באופן, לא, הוא לא מסכים שיתנו, אבא שלי אמר, שיתנו לרב עלייה, ואז כולם יעמדו לכבוד הרב. ולא, אז מה הרווחת בזה? אם כולם עמדו לכבוד הרב, ועמדת לפני עשרת הדיברות, אז מה זה שווה שעמדת לפני עשרת הדיברות? לא, תישארו לשבת, או שלא ייתנו לרב, לפי שיטתו, אני לא יודע מה הוא רוצה, שלא ייתנו לרב, שלא יקומו לכבוד הרב. לא, מה הוא רוצה, אני לא יודע, זה שיגעון. זה התעקשות סתם, יעמדו דווקא כשמתחילים את עשרת הדיברות. זה התעקשות מטופשת, איש טיפש, שבא ומחפש ככה, חושב שהמנהגים של מרוקו לא יתקיימו בלעדיו. טיפש, אין לו שכל. אז אנחנו צריכים לשים לב לאנשים כאלו. אז אם בן אדם כבר נמצא במקום כזה שיש, במיוחד במקום שיש טיפש כזה שיעשה לו מחלוקת על זה, אז שיקום, לא נורא. אבל לא לעשות מחלוקת. אבל מצד שני, יש דברים, צריך להסתכל, להיות ענייני. רבותיי, אבא שלי היה בבלי. הוא נולד בבגדד. הוא היה אוהב מאוד מאוד את המנהגים של הבבלים, את המנגינות שלהם. הוא בבלי כמו כל הבבלים. אבל לא היה כמוהו מי שנלחם במנהגי בגדד. אז מה, תגידו שהוא שנה את הבבלים? הוא שנה את עצמו? לא. אלא מה? שהיה צריך להיאבק על מנהגים שנוגדים את ההלכה, אז הוא נאבק. הוא לא נשא פנים אם זה שלו, של העדה שלו, העדה הזאת. צריך להיות, לא להיות עדתי בצורה, תחשוב בהיגיון. אם זה נוגד את ההלכה, זה נוגד את ההלכה. כן? ולכן הבעיה הגדולה שיש כאלו שהם כל כך קנאים למנהגים, שאז הם כבר מבזים תלמידי חכמים, מביישים. מבזים, מחרפים, מגדפים. למה? בגלל לשמור את המנהגים שלהם.
גם הטענות שלהם לא טענות, וגם הם מבזים תלמידי חכמים בסופו של דבר. לכן צריך להיזהר. ואני אומר לכם, אני משתדל תמיד, תשימו לב, לכבד מנהג של כל עדה. אבל ברגע שזה נוגד את ההלכה, אם זה נוגד את ההלכה, נוגד. מה אפשר לעשות? צריכים להגיד שזה אסור. אבל אם יש אפשרות למצוא פתרון, פתח, לקיים את המנהג, למה לא לקיים אותו? עכשיו נשאר לנו כמה דקות, אני רוצה לומר כמה דברים בפרשת השבוע. אנחנו קראנו פרשת נשוא, יש בה פרשת נזיר. בגמרא, במסכת תענית, יש דיון בגמרא, האם הנזיר נקרא חוטא או נקרא קדוש. יש מאן דאמר בגמרא שהנזיר נקרא קדוש. כתוב בפסוק, קדוש יהיה, גדל פרח שיער ראשו, הוא קדוש. בא מאן דאמר השני ואומר לו, לא נכון, מה שכתוב קדוש יהיה זה על השיער שלו. קדוש יהיה, גדל פרח שיער ראשו, הוא לא קדוש, הוא נקרא חוטא. כתוב בפסוק, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש, הוא חוטא. המנדה אמר שאומר שהוא קדוש, אומר לו, מה אתה מביא ראיה מאשר חטא על הנפש? שם מדובר בנזיר שנטמע, וכי ימות מת עליו בפתע פתאום, על זה נאמר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. קיצור, זה מחלוקת בגמרא. באמת, אפשר לומר, כשאנחנו יושבים וחושבים, מה באמת התורה רוצה? שאנחנו נהיה נזירים? זה בכלל, תדעו לכם שהיום, אני פגשתי רב אחד שהיה ילד, כבר הלך לעולמו. שהיה ילד, האבא שלו היה, עשה אותו נזיר, אני לא יודע עד איזה גיל. אחר כך הפסיק את הנזירות, אבל כל ימיו הוא לא שתה יין. אז אמרתי לו, תגיד לי, איך אתה עושה קידוש? הוא אומר, אני עושה על החלות. גם בבוקר, אין קידוש. מה, איך אתה עושה הבדלה? אז הוא אומר, אני שומע מאחרים את ההבדלה. טוב, יש דברים שזה קצת, זה קשה מאוד, קשה מאוד, אבל באמת, עצם הנזירות, איך אנחנו צריכים להסתכל על זה? עכשיו, האמת שזה תלוי. יש אנשים שמחפשים להתנזר מהעולם הזה. תאווה. יש לך תאווה ליין? אני אלך נגד התאווה שלי. אני אלחם עם יצר הרע, אני לא אשתה יין. וממילא גם, יש לך תאווה לבשר, אז אני לא אוכל בשר, וככה. וכן הלאה, עושים או תעניות. אבא שלי תמיד היה צועק על תעניות. תעניות של סיגוף, אדם רוצה לקדש את הגוף שלו, מילא. אבל אם זה בא על חשבון לימוד תורה, אפילו קצת, אז כל תענית שהיא לא חובה, שאדם מקבל על עצמו, הוא היה מתנגד לזה מאוד. ביום השנה של אבא שלו ואמא שלו, הוא מעולם לא צם. אני אומר לכם, מעולם הוא לא צם. למה? הוא אמר, אם אני אצום, אני צריך ללכת לנוח. אני אעייף, יפחית מהלימוד שלי. במקום זה אני אשב אלמד, אני אכתוב חידושים, אני אלך לתת שיעורים. עדיף מאשר לצום. צומות שיש חובה לצום, ארבע תעניות, תענית אסתר, בסדר, חובה חובה. אבל להוסיף, אם זה על חשבון התורה, לא. מצד שני, יש אנשים שהם, למשל, בן אדם שאוהב יין. הוא אוהב יין. מאלה, אם אדם שותה כוס יין בכבוד שבת קודש, ויין ישמח לבב אנוס, לא, אפשר להבין. אבל בן אדם שאוהב, שותה. אז מה התוצאה? האיש הזה נהיה שיקור. מה שהוא נהיה שיקור, תלוי יש דרגות של שיקור, יכול להיות מצב שהוא אפילו פטור מן המצוות. ואז, הוא אלכוהוליסט, והאיש הזה מסכן צריך לעבור, לשלוח אותו לאיזה כמה חודשים, לאיזה מכון. היום יש מכון גמילה, אפילו לדתיים כבר יש. צערנו הרב, לאן הגיעו הדברים. שאנשים אוהבים את זה כל כך, תטעם, תשתה, אבל אוהבים את זה כל כך, ומתמכרים לזה. עכשיו, כשאדם מתמכר והוא נהיה שיקור, אז הוא עושה כל מיני שטויות, נכון? ודאי. להיות שיקור זה דבר רע מאוד. נכון? אז לכן, אם בא אדם ואומר, רבותיי, אני גם קידוש, אני אשמע ממישהו אחר. או יש שתי מצענבים, או אשמע ממישהו אחר, למה?
אני יודע שאני מתחיל, אני נמשך אחרי זה. אז זאת אומרת, פה הסיבה שהוא לא שותה, זה לא סתם לכבוש את היצר, אלא כדי למנוע דברים שליליים שזה יכול לבוא מחמת זה. וזה ככה מדויק מהלשון של חז"ל, כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. מה פירוש? סוטה בקלקולה, הוא מבין שזה בא, יכול לבוא גם כן בגלל ששותים. כששותים מגיעים גם לפריצות, לצערנו הרב רואים את זה, שבשתייה מופרזת מגיעים לפריצות. אז לכן, בגלל זה הוא לא שותה, כדי לא להגיע לאיסורים, הוא יודע שהוא יכול להימשך ויגיע לאיסורים, זה נזיר טוב. אבל אם סתם, סתם, הוא אומר, אני אוהב את זה, זה טעים, לא רוצה. אבל הנה אנחנו רואים מאידך גיסא, אנחנו הדת היחידה בעולם היהודים, שיש לנו מצווה להנות מהאוכל. עונג שבת, תשב, תאכל מטעמים. מה, יבוא מישהו ויגיד, אשתי הכינה אוכל כזה טעים, אוי, הנאה מהעולם הזה, איזה פעם, מה, אסור ליהנות מהעולם הזה. יגיד לה, תביא לי קצת דלק, נשפוך נפט ככה על זה, כדי שזה לא יהיה טעים. יקבל כאב בטן אחר כך. אין, משוגע מי שעושה את זה. להפך, תאכל ותשתה ותהנה. אצל הנוצרים, הקתולים, הם, הכמרים שלהם לא מתחתנים. היה אפיפיור אחד לפני 1,000 שנים, גרגוריוס השביעי, שם רשעים מרכב, היה אדם רשע, אדם שונא ישראל שאין כדוגמתו, והוא עשה את החוק הזה. הוא אמר שצריכים לפרוש מהאישה, מי שרוצה להיות כומר צריך לפרוש מהאישה. זה נגד הטבע, נגד הטבע. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, יש כל דבר, תעשה אותו בהתר. הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אסר עלינו לאכול דם, אבל התיר לנו כבד. אסר עלינו לאכול חזיר, יש דג שיבוטה שהראש שלו טעם של חזיר. אסר עלינו לאכול בשר בחלב, התיר לנו לאכול כחל, זה הדדים של הפרה, שמה שתעשה זה יהיה תמיד בשר עם חלב, וזה מותר, וכן הלאה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהנה, נתן לנו גם תחליף לכל דבר. כן? אצלם לא. אז לפני 500 שנה קם איזה פרופסור אחד, נזיר אחד, שבא ואמר שזה שיגעון הדבר הזה. כתב כל מיני טענות כנגד האפיפיור. שם היה מצב שאדם יכול לעשות את העבירות הכי חמורות וייתן כסף לכנסייה וכפרת עוונות. כן, ככה. תעשה מה שאתה רוצה, תיתן כסף. ככה זה היה אצלם. ואז הוא, זה עד היום ככה. אבל הוא, הנזיר, הוא הפרופסור, מרטין לותר קראו לו, היה לפני 500 שנה, הוא יצא נגד זה. לותר היה שונא ישראל בעצמו, גם אנטישמי, אבל הוא אמר להפך, הכמרים חייבים להתחתן. זה נגד הטבע. המציאות שאנחנו יודעים לאורך כל השנים, שהכמרים שלהם, שלא מתחתנים, הם הנואפים הכי גדולים. ובשנים האחרונות יצא שם רע עליהם, איך שהם עושים דברים, תועבות נוראות עם ילדים גם כן. זה בגלל שהם מנסים ללכת איתם נגד הטבע. אצלנו, אתה רוצה אישה? ודאי, כן, תיקח, מצווה. שרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה. אבל תעשה את זה על פי ההלכה. תעשה את זה בקדושה, בטהרה, בחופה וקידושין, כדת משה וישראל. כל דבר שיש, תעשה אותו בהתר. אתה רוצה לאכול? אז אם זה קשר למהדרין, אז תברך את הקדוש ברוך הוא ותאכל ותקבל שכר על הברכה שברכת. ואם זה שבת קודש, נהנית, תקבל גם על ההנאה שלך שכר. זה היהדות. בקיצור, אנחנו צריכים להסתכל. אם הסיבה שהאדם לא אוכל דבר מסוים, לא שותה דבר מסוים, זה כדי למנוע עצמו מעבירה. הוא מרגיש שיותר מעניין נמשך אחרי התאווה שלו. וזה מביא דברים שליליים, אז ודאי שזה טוב שהוא ימנע. למה הדבר דומה? בא אדם חולה סכרת, הרופא אומר לו, אל תאכל לחם, אל תאכל סוכה. אז אנחנו נגיד, לא, אסור לו לצער את עצמו. לא, הוא חייב לצער את עצמו. זה למנוע נזק. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז אם הוא רוצה למנוע נזק מהנשמה שלו, שהוא רואה שהוא נמשך אחרי זה, ואחר כך הוא לא בסדר,
כן, אבא שלי, אני זוכר שהוא היה אוכל, יושב לאכול ארוחת ערב, היה אוכל קצת. למה? יש עוד הרבה אוכל, תאכל, זה טעים. הוא היה אומר, לא, אם אני אוכל הרבה, אני צריך לאכול, כשיהיה לי כוח ללמוד. אם אני אוכל הרבה, אני נהיה עייף, זה יפחית את הלימוד שלי. כמו שהוא לא רצה להתענות, שלא יפחית לו את הלימוד, ככה הוא לא רצה לאכול אכילה גסה, כי זה יפחית את הלימוד שלו. עד כדי כך. אז אם יש סיבה כזאת שאתה רוצה, סיבה רוחנית אמיתית, אז ודאי שכן. אבל אם הסיבה היא סיגוף לשם סיגוף, סתם, סיגוף, אז אתה תראה, זה לצערנו הרב, זה מה שעושים הגויים האלו. בן אדם יבוא ויגיד, אני אפשט את הבגדים שלי, יורד שלג, אני אתגלגל על השלג, גלגולי שלג, היו ככה כאלה צדיקים שפעם, אולי הם לפי המדרגה שלהם, לא היה להם גשמיות בכלל, בסדר, אבל אנחנו נעשה שטויות כאלו, זה לא בשבילנו הדברים האלו. אנחנו להפך. היה פעם אחד ששמע, סיפרו לי על איש אחד, הייתי בחוץ לארץ, סיפרו לי על איש אחד שהיה איש קשה, רע לשמיים ורע לבריאות, השם ירחם, נכשל ביסורים חמורים ביותר. כשהיו מדברים עליו, אנשים היו שונאים אותו. ואז פעם אחת הוא פגש אותי באיזה מקום, והתחיל לדבר איתי, היה לו איזה בעיה מסוימת שרב אחד מקובל, אמר לו שקילל אותו, אני יודע, הוא בא לבקש ממני שאני אברך אותו, הוא ייתן לי הרבה כסף, אם אני אברך אותו שהכללה לא תתקיים, שאני אבטיח לו שהכללה לא תתקיים. אז אני אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול להבטיח לך שהכללה לא תתקיים, אבל אני מבטיח לך, כן, שאם אתה תמות בשנה הזאת, זה לא בגלל הכללה הזאת. לא בגלל זה. אז הוא אמר לי, לא בגלל זה, אז בגלל מה? אמרתי לו, בגלל מה? אתה יודע מה זה איסור חמור לעשות ככה ולעשות ככה? בקיצור, הוא יצא, דיברתי איתו יפה בעדינות, לאט לאט, זה איסור חמור, צריך להיזהר. ידעתי כמה דברים, אני לא רוצה לפרט, שידעתי שהוא עושה. ואמרתי לו, הוא ישב והקשיב לי, ואז אמרתי לו, שוב, תדע לך, אני לא בטוח, אני לא, הכללה שלו, אני לא מתחשב בה, אבל אף אחד לא יכול להבטיח לך מה יקרה לך. טוב, הוא הלך הביתה, אחרי יומיים, הוא בא אליי, והתחיל לפקוט, איזה בכי, ואמר לי, תשמע, מאז שדיברת איתי, אין לי מנוחה רגע אחד, אין לי מנוחה. התחלתי להבין, סוף סוף מישהו בא והסביר לי מה אני עושה, הגעתי למסקנה שאתה צודק. אני לא מפחד שאני אמות, אבל אני מפחד על העולם הבא שלי. אני מבין שהדברים שאמרת לי זה דברים חמורים מאוד. אז עכשיו הוא אומר לי, תראה, אני יכול להגיד לך עכשיו, מה שתגיד לי עכשיו לעשות, אני מוכן לצום כמה צומות שאתה רוצה. תגיד לי לצום כל השבוע, אני אצום. תגיד לי כל שני וחמישי, אני אצום. אני אתן הרבה צדקה, אני אענה את עצמי, אני ארביץ לעצמי, מה שאתה רוצה אני מוכן לעשות. אז אמרתי לו, אני לא רוצה, לא צדקה, אל תיתן צדקה, אמרתי לו. אם הוא ייתן צדקה, הצדקה לפעמים זה השוחד של יצר הרע על הנשמה, ואז גמרנו, הוא נתן צדקה, הוא נהיה צדיק, המשיך את כל העוונות, זה לא בא בחשבון. אל תיתן צדקה, אל תעשה שום תענית, אמרתי לו. שום תענית, אני אוסר עליך. רק התעניות שיש בשנה ש... לפי ההלכה חייבים, זה תצום. כל השאר, בשום אופן, שום תענית. אמרתי לו, אני אסדר אברך, תמיד חכם, שיבוא אליך כל יום לצהריים, תלמד איתו חצי שעה. זה באמת מספיק? אמרתי לו, כן. באמת אתה בטוח שאז יהיה לי ככה כפרת עוונות, הכל? אמרתי לו, כן, אני מבטיח לך, אחריותי, הכל יהיה בסדר. למה? אני עשיתי חשבון, אחד ועוד אחד. אם הוא יתחיל ללמוד תורה, הוא באמת יבין את חומרת המעשים שהוא עשה, הוא באמת יפסיק, זה לא יהיה בגלל השיחה שדיברתי איתו והוא נבעל, אלא אחר כך אדם נבעל, הוא נרגע אחרי זה. פה התורה תחזיר אותו בתשובה, הוא יהיה ירא שמיים. וככה קרה, ככה קרה. הוא בא, בהתחלה בא האברך הזה, קבעו זמן, ואז בהתחלה הוא היה לומד איתו לבד. ואחר כך הביא את כל הבניין שם, כל העובדים שם היהודים, לעשות מנחה גדולה, ואחרי מנחה גדולה שיעור. אחר כך הוא עשה גם ארוחת צהריים כל יום.
יושבים שם אוכלים ככה ארוחה קלה, ושיעור כל יום. הוא יושב ולמד כבר, זה אולי 15-20 שנה שזה קרה, והבן אדם הזה נהיה ירא שמיים. והיה, אך אמרתי, היה רע לשמיים ורע לבריות גם כן, היום זה טוב לשמיים וטוב לבריות. אתה פוגש את החברים שלו, אתה פוגש את כל האנשים, אומרים, כן, הוא איש טוב, איש טוב, השתנה מקצה לקצה. התורה מעדנת את האדם. אז אנחנו, במקום לחפש לנו, רוצים להתקדש, במקום לחפש לנו סיגופים ותעניות ודברים כאלו, הכי חשוב זה לשבת ולעסוק בתורה, ואז בעזרת השם נגדל ונעלה מעלה מעלה, גם ביראת שמיים. אמן כן יהי רצון.